מה שאמרתי לך. תן לו כפה בראש, תן לו כפה בראש. אבל זה מה שאמרתי לך, מה שיש. אל תיגע בו ביד, הוא ערסי. הוא מסריט? כן. בוא, אבל אל תגיד. זה ארון, זה ארון. אבא, נכון ששחינו? אז ראיתי אחד כזה יותר גדול. לא, אל תלך, אל תלך. אתה יכול לצלם באמצע וידאו. אתה מצלם אותו. איפה הוא? אני מצלם אותו. יאללה, תנסי. יאללה תמיר, צלי לנו תמיר. לא, ככה. מה, להוריד להם את האוויר? לא, לא. כל הזמן, אני איפה שאני מסובב את הגב, אני מורה. לא, אני מצלם גם, רק אני משם, אני באתי לפה. זה את הגנים החדשים של קורקיס, של הבגדי הים. הייתי תרבה עפות. ואני...